למה אתם לא מטפלים בהם? קחו את האחריות, תקומו מהכיסא הזה, תקומו! אז אני אלון סער, הבן של רונן סער. הוא כבר חודש נמצא במצב של צמח. למה? כי הוא התאבד, ניסה להתאבד לפחות, בפעם ה-10, 11. 9 מהם אני נכחתי, אני ראיתי את הדברים האלה בעיניים. יש לילות שאני לא יכול לישון. אם אתם רוצים, יש לי פה סרטון של אבא שלי שולט עצמו מול אגף השיקום כדי שיכירו בו. למה אני צריך לראות את זה? למה חייל בעזה שנמצא בפעילות צריך לקבל שיחות מאנשים שאומרים לו תפתח עכשיו את הפייסבוק, יש לה אבא שלך מתאבד? למה אני צריך לראות את זה?